בואו נכניס אוויר דרך האף, ונוציא אוויר דרך הפה, נשמע את ציוט הציפורים בלב, וכל אחד ואחד מאיתנו נושם את האוויר המדהים של הטבע, של הירוק הזה. כמה אנחנו צריכים את זה בימים האלה. וכל צעד שאנחנו עושים ממש מתחבר פנימה לאדמה המדהימה שמתחת לרגליים שלנו, לגאיה, האהובה. מדמיין שאנחנו יחפים שם ביער, ומהכפות הרגליים מתחילים לצאת שורשים. מטה, מטה. ממש לנשום את האוויר, לעמוד שם במרכז היער, להרגיש את הקשר מטפטף לנו, לאהבה על הראש. אל אותם משאבים התומכים אותו. התומכים לו ביותר. מרגיש את הגשם שוטף את כל מה שסיים את תפקידו, את כל מה שאין לנו צורך בו יותר. מרגיש את הרענון. ודרך השורשים מתחילים להיכנס אותם אנרגיות תומכות אשר עם האדמה, כל אחד והאנרגיות התואמות אותו, מה שהכי נכון לנו. ממש תרגישו את זה מתפשט בגוף. תרשמו את זה, תרשמו את זה. וכל אחד מפלט את דרכו כרגע אל עץ השיטה. כל אחד עומד ליד עץ שיטה יפה יפה. אולי אפילו נותן לו חיבוק. בואו נראה מה עץ השיטה נותן לנו. אז השיטה, בשבילה כל הגשם שירד בשתי הדקות האלה מספיק לעשר שנים. יש לה כוח. והיכולת שלה היא פשוט בגלל הכוח לייצר שורשים פי 30, פי 30 ממה שאתם רואים בחוץ. היא מגיעה לכל מקום והיא מנצלת כל טיפת מים, כל טיפת אנרגיה. וגם אנחנו רוצים להיעזר במיוחד בתקופה כזאת, במשפחה, בחברים, במסורת, בבטאויות שלנו, המקומות שנותנים לנו כוח להצמיח אופי חזק, גזע יפי ובטוח אל מול כל השינויים וכל האתגרים. וכן, לשיטה יש קוטים, היא יודעת להגן על עצמה, אבל היא בעיקר, בעיקר יודעת לתת את הכל ואת הפירות ואת השפע. התחברו לכוחות שלכם, כל אחד הוא מופלא, מופלאה, חזקה ונהדר. בואו ממש נמשיך את החיבוק המדהים הזה לשיטה, ונרגיש איך אנחנו מתחברים לעוצמה הפנימית שבתוכנו. ממש תנשמו פנימה ותרגישו איך זה מחלחל לכל תא ותא בגוף, העוצמה הפנימית הזאת.
שקיימת בנו, לכל אחד מאיתנו, להביא את האמת שלו לעולם, להביא את מישהו כמו שהוא. ואנחנו נגיד תודה על השיטה, ואנחנו נעבור לעץ הבא בתור. אני רוצה להביא למרחב שלנו את התמר. התמר הוא עץ מופלא שחי על אדמה המלוכה בתנאים קשים, ויחד עם זאת הוא מצליח לעשות התמרה ולקחת את כל הקושי לעלות למעלה, למעלה. אם ראיתם פעם גזע של תמר, זה כמו מסננת ענקית שיודעים לשטוף את כל הבולשיט, את כל הספקנים, את כל השליליים, את כל הצילים, את כל הכאבים והכפות שחטפנו והקשיים שעברנו, ולהתמיר את זה, כי כולנו עברנו קושי. אבל אנחנו יכולים להשתמש בזה בתור תירוץ, אנחנו מעדיפים להשתמש בזה כמנוף. והתמר רואה את הכל מלמעלה, מגבוה, נד עם הרוח, ומייצר מכל מה שהוא עבר פירות מתוקים וחזקים בריאים. וכל אחד ואחד מאיתנו יש את הכוח להתמיר לטוב, כי הכל, הכל לטובתנו. תמיד. אז בואו ממש נדמיין, נעצום עיניים, כולנו עיניים עצומות חברים, ניכנס פנימה ונרגיש שאנחנו מכניסים לפה שלנו את התמר המתוק הזה, וממש נותנים לטעמים להתפטפץ לנו בפה. היכולת שלנו להתמיר את מה שמבקש להשתחרר, להשתדרג, להשתנות, את מה שסיים את תפקידו ואין לנו צורך בו יותר, להמתיק את חיינו. איזושהי החלטה פנימית הנדרשת מכל אחד ואחד מאיתנו לבחור בשינוי אשר נוצר. תנשמו עמוק, ואנו עוברים לעץ הבא בתור עם המתנה אשר הביאו. והנה, הנה אנחנו מוכנים לקבל את המלך. הזית, מלך העצים. זה הזמן להשתמש בתכונות שלו. הזית מסמל קודם כל חיים. הנה אנחנו חיים ונושמים ופועלים. הזית מסמל שלום ואת המקום שלנו, להיות בשלום עם עצמנו, לאהוב כל יום עוד חלק, לחזק ולחבק. והזית, הזית הוא שפע, הוא שפע נצחי, ארוך טווח, מאות שנים של שמן, של ייצור, של דברים טובים שהם מביאים אור. שמן הזית למאור שהיה בכל ההיסטוריה, השמן שמזכך את הגוף שלנו. זה הזמן שלנו לעשייה. יצאנו מהשורשים, מהכוח, התמרנו, וזה הקריאה של הזמן הזה, של התקופה הזו, להאיר, להאיר סביבנו, וכל יום לעשות משהו אחד, של אהבה, של שלום, של שפע. בואו נשום עמוק את המתנה של סבא זית, מבקש להביא לנו את השלום בתוכנו. בואו נשים שתי ידיים על הלב וננשום את זה. ממש נרגיש איך העץ העתיק הנפלא הזה ממזג לתוכנו את אותם תדרי האהבה, השלום, החופש להיות אנחנו. ובכדי לאפשר לאותם תדרים להיכנס בצורה משמעותית יותר, בוא נשמיע קולות של הימהום יקרים, כל אחד עם עצמו. נאפשר לתדרי השלום לחדור, לרטוט, לפעום בתוכנו. בואו נשמיר את ההימהום יקרים. Om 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 Om
את הלב מתחבר לאותה פעימה של אמא אדמה מהשורשים. ממש נהיה בהכרת תודה על הזכות לצעוד על פני האדמה בימים כה מרגשים אלו, להיות המגדלורים של האור שאנחנו, להביא את השלום לתוכנו, מתוכנו, אל העולם כולו. עוד היה על הזכות להיות החופש שאנחנו בימים המבורכים הללו, ימי תודעת האחד, הפועמים ברבבות. הרי כל העולם משתמש בביטוי אברה קדברה, ואנחנו מכירים את זה, אברה קדברה. כשאתה אומר שאת אומרת מילים טובות לאנשים שסביבך, לעצמך, בראי בבוקר, על כל הצלחה קטנה, אנחנו בוראים בריאות, בוראים שלווה, שמחה, אהבה. בוא נזכור להגיד, אני רואה את זה פיזית בניסיונות שאני עושה בסדנאות, איך אנשים הופכים להיות חזקים יותר רק בזכות זה שאמרתי לו שהוא חזק. אנחנו גם מחלישים אם אנחנו פוגעים, אז בואו נתמקד בבריאה, בריאה טובה. בואו נתרגל את זה לסיום. בואו ניתן לכל אחד ואחד מאיתנו, מהלב שלו, לברוא את הבריאה החדשה בתוכו, את משאלת הלב המבקשת לנבוע מהמעמקים. יעזרו בגיא, יעזרו בעצים, יעזרו בכם, וכל אחד ואחד מכם יבחר מרגע זה והלאה, מה אני בורא, מה אני בוראת לחיי ברגע זה. מה אני יוצרת הלכה למעשה בחיי, זה הכי קטן. פשוט ראו את כל כוחות הטבע נרתמים למענכם, לטובתכם. ציפורים, העצים, הרוח, אתם הבוראים יקרים. ומה עוד טוב רוצה להיכנס לחיינו? ותנשמו לזה. שאתם פוגשים פה גם כן